השבוע בזוג אופרת, מאז הרצל לא התעניינו כל כך הרבה יהודים באוגנדה בשבוע אחד. אם עוד לא שמתם לב, כל אפריקה התרגשה, מכך שבנימין נתניהו הגיע לסנאפצ'אט. כל אפריקה מתרגשת מהביקור הזה, וגם אני מתרגש מאוד. זה עובד כבר? טוב, כיוון שהכל נמחק בסנאפצ'אט, אני סוף סוף יכול לשתף אתכם בסודות הגדולים של מדינת ישראל כמו... זו לא שגרה בלי ויכוח, או לפחות הקיצונת של נפתלי בנט לבנימין נתניהו, אבל האימות של השבוע הוא בכלל בין גלעד ארדן למרק צוקרברג. לפייסבוק היום גם מחבלת, צריך לדעת, מחבלת בעבודה של משטרת ישראל, כי גם כשמשטרת ישראל פונה אליה ומדובר בתושב יהודה ושומרון, פייסבוק איננה משתפת פעולה. שוויון בנטל, סנקציות פליליות ומלחמה בכפייה דתית, כל זה ממש ממש פוליטיקה חדשה של 2013, יאיר לפיד מודל 2016, משהו אחר לגמרי. נושא שוויון בנטל לא יהיה על השולחן הלאומי, אם וכאשר אנחנו נקים את הממשלה הבאה. יהיה שוויון בנטל או שהממשלה הזאת תתפרק. לא מעט פוליטיקאים מסיימים את הקריירה אחרי מפגש עם תחקירנים חרוצים, עם המשטרה ועם הפרקליטות, אלא שהשבוע הסתיימה הקריירה של פוליטיקאי אחד, עוד לפני שהחל. אשר בהופעה של אלטון ג'ון שהייתה בפארק. אני זה הווה דנקנר, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-63 למדינת ישראל. לכבוד הזוכים והזוכרים לנצל מטרות ציבוריות מועילות את הצלחתם הכלכלית. ולתפארת מדינת ישראל. כל אפריקה מתרגשת מהביקור הזה, וגם אני מתרגש מאוד. אני נרגש לעמוד כאן כראש ממשלת ישראל, במקום הזה שהביא גאווה אין קץ ללוחמנו, לצה"ל, לעמנו. It was a character called Bolfo. Bolfo, something like that. A lot of energy is expended on saying that Palestine is like South Africa. Palestine is not like... אני מודה שעד אז לא ידעתי איך נראה נשיא אוגנדה, ואני חושד עד עכשיו שזה כמו המתרגם לשפת הסימנים בהלוויה של מנדל. זאת אומרת, אתם בטוחים שזה הנשיא? זאת אומרת, מישהו בדק שהאיש הזה עם הכובע הרחב שלו עם זה? אתה יודע, אני פתחתי את הטלוויזיה ב-2 בצהריים, יום אחרי, לא, שהיה את האירוע הזה. ואז אמרתי, מה, משדרים את זה בשידור חי, נורא משעמם. ואז פתאום הבן אדם עלה לדבר, ואתה אומר, מי האורח הגאון שקיבל את ההחלטה שמשדרים את הדבר הזה בשידור חי? עכשיו תראה, לגבי ההתבטאות של ביבי, שכל אפריקה מתרגשת מהביקור, הרי הוא יודע שזה לא כל אפריקה. זאת אומרת, יש איים מבודדים בלסוטו שפחות התחברו. בסוואזילנד. בסוואזילנד. אבל זאת גדולתו של ביבי כאומן רשתות חברתיות. הוא אומר, תראו, ביקור רשמי, ממלכתי, נכון שזה אפריקה, זה סופר מעניין, אבל אם אני לא אגיד את זה, אז זה יהיה 8:42. אני אגיד, כל אפריקה מתרגשת, כל הם ידברו על זה, ידברו שלילי, העיקר שידברו. אתה יודע, זה הזכיר לי שהיינו בהלוויה של מרגרט תאצ'ר. ואז דוברו הקודם של נתניהו, תדרך אז רק חלק מהכתבים, כי חלק הוא הבין שזה לא יקנו את הדבר הזה, אבל תדרך חלק שכאשר בנימין ושרה נתניהו נסעו אל הכנסייה שבה היה טקס ההשכבה, הם ראו לצידי הדרכים אנשים שעמדו ונופפו אליהם. כן, יש מישהי באולפן שהריע בצידי הדרך כביש מספר אחת, שלום, חברת הכנסת זהבה גלאון. שלום וברכה. אפופת התרגשות. כן, מה זה התרגשתי ביחד עם אנשי אפריקה שנאנקים תחת משטרים רצחניים, רודניים. את יודע, אני ככה רואה את התמונות מהביקור של נתניהו ואני אומרת, בטח הוא מתרגש באופן פרטי 40 שנה לאנטבה, אבל מה זה הפסטיבל הרבתני והדוחה הזה? לא, אבל יש משהו ברצינות, בעובדה שישראל הזניחה המון שנים את מדינות אפריקה, אחרי הטראומה של הפניית הגב מצידם אחרי מלחמת יום הכיפורים. אין לזה חשיבות לדבר הזה? גם אם זה משטרים שבוא נגיד לא יעברו את דוח בצלם. ישראל לא הזניחה את אפריקה. ישראל סיפקה נשק מסיבי לאפריקה. הייצוא הביטחוני של ישראל לאפריקה משרת, כמו שאמרתי קודם, משטרים איומים. הממשלה החליטה בשבוע שעבר להעניק או להחליט שהיא משקיעה סכום של 50 מיליון שקלים בפיתוח שיתופי הפעולה עם אפריקה.
אני בעד דרך אגב, אבל רק הסיור הזה על ה-28 מיליון שקלים, זה מה שאנחנו יודעים, הרי זה יגיע ליותר. לא, בסדר, אתה יודע, אתה תמיד מתעסקים בזה, כמה זה עלה וכמה זה... עכשיו נכון, לא אפשר היה, זה יעלה לא 28 ולא 12.5, יש 8 מיליון. אבל בסוף השאלה לא כמה זה עולה, אלא כמה יחזור מזה. אבל אני, ברק, אני לא חושבת שזו קטנוניות, אני חושבת שזה משקף את פסטיבל הרבתנות. כי אם היה כאן מהלך רציני להתחיל לפתח יחסים עם אפריקה, עם מדינות אפריקה, קודם כל צריך לבחון איזה מדינות. לא, אבל זאת שאלה חשוב. כל מדינה היא לגיטימית לפתח את היחסים. אבל זה הרי דיון חשוב. הרי מה אומר לנו השמאל הישראלי? הוא אומר, אנחנו צריכים לשתף פעולה למשל עם היוזמה הסעודית. ערב הסעודית היא דיקטטורה חשוכה. זהו, היא לא יותר... שבה מורידים רגליים וידיים לגנבים, שבה לנשים אסור לנהוג. כאילו, למה זה שונה? אם אתה צריך לעשות מדרג של רוע, אז באמת תחרות קשה. יש מדינות שיש לנו אינטרסים אסטרטגיים איתם, ויש מדינות שיש לנו אינטרסים איתם. עכשיו, אני לא נגד לפתח קשרים עם מדינות אפריקה, אבל לעשות מזה עכשיו את הפסטיבל הרבתני הזה, ואני כן מתעקשת על גם כמה זה עולה. אבל אני... תראה, בואי נדבר, הפסטיבל הרבתני, אני חושב שבעיקר מדברים אולי על היום הראשון ועל הטקס באנטבה. מה את חושבת לדוגמה שהיה צריך להיות שהוא היה מגיע והולך נגיד לביקור אישי שם, מניח זר עם רעייתו כמו שהיה לפני 10 שנים? כן, או שזה מה שמפריח הניחוס של יוני, זהו ברק מנסה לשאול. כמה, לא נעים לי להגיד את זה ככה, כמה עוד אפשר לרכב על הגב של יוני אחרי 40 שנה? כמה עוד אפשר? עכשיו, הייתה שם טרגדיה, איומה, היה שם ניסיון חילוץ, הייתה גבורה. בסדר, כמה אתה יכול לרכב על זה? יש בזה משהו גם לא נוח. אני כבר לא מדברת עם איזה משטרים אתה מנסה לקדם עניינים. משהו לא נוח. מיליוני אנשים נרצחים שם. דרום סודן ורואנדה, ואלה המדינות הראשונות שאנחנו רצים אליהן, בצר לנו, יש בזה משהו מקומם. אוקיי. אנחנו מיד נחזור אלייך, כי בינתיים, תשמע, לא יודעת שתסעה כל כך מעייפת. היה את הרגע, איך נקרא לזה? אבל... היה רגע אנושי יפה. לא, אבל זה עזר כנגדו. כן, לא, אבל ממש רגע, תדע לך, זה רגע אנושי יפה בכלל. הרגעים שמנהיגים נרדמים, יש המון המון כאלה, מלמדים שני דברים. אחד, שהם בני אדם, והשני, שנתניהו הפר הבטחת בחירות. אתה יודע מה היא הפרת הבטחת הבחירות? ב-2009, 3 שעות לפני שנפתחו הקלפיות, זאת אומרת, ערב לפני שנפתחו הקלפיות, הוא התראיין בחדשות ערוץ 2. ושאלתי אותו, מה הדבר הראשון שתעשה שיש שונה מה... כאילו, מה הלקח העיקרי שתפיק מהכהונה הראשונה שלך? הוא אמר, אני אלך לישון יותר מוקדם. 7 שעות בלילה לפחות. למרות שאתה יודע מה אומרים, דווקא אתה יודע, אנחנו מכירים מעולם הילדים, ושנינו אוהבות, שינה גוררת שינה. אז יכול להיות שזאת הייתה הבעיה. יכול להיות. או שהוא שיחק עד מאוחר בטלפון הסלולרי, כן. זה עובד כבר? טוב, כיוון שהכל נמחק בסנאפצ'אט, אני... סוף סוף יכול לשתף אתכם בסודות הגדולים של מדינת ישראל כמו... סנאפצ'אט זה אמצעי רב עוצמה כדי להפיץ את האמת על מדינת ישראל. זה נמחק אחרי 10 שניות. הלוואי שהיה דבר כזה בכנסת. כן. זהו, את בסנאפצ'אט? סנאפצ'אט. סנופצ'אט, הוא אמר כבר. אני גם לא בסנאפצ'אט, אבל זה הדבר הבא כנראה. אבל אני חייבת להגיד משהו על ראש הממשלה, לזכותו. יש לו את זה, זאת אומרת, הוא תמיד יודע לצאת מזה בכל מיני סרטונים מצחיקים על עצמו, וקצת חוש הומור עצמי לא מזיק. וגם אפילו ההרדמות, היה בה משהו אנושי. מה לעשות? בסוף כולנו בני אדם. וטסים ומתעוררים, והשימוש הזה, אז כבר לפחות תגיד את זה כמו שצריך, סנאפצ'אט, אבל גם זה לא. תגידי, מה הלקח העיקרי, אם כבר מנסלים את זה לדבר על רשתות חברתיות, שאת לוקחת מכהונה, ראית חברת כנסת מ-99, לפני הפייסבוק ואחריה, זה שינה באופן מהותי את העבודה שלכם? כן, אין ספק בזה שהרשתות החברתיות שינו את העבודה שלנו. למשל? למשל, דברים שפעם היינו רודפים אחריכם העיתונאים, היום פחות. היום אנחנו כבר מפרסמים את הדברים. כבר לא שולחים הודעות כל כך כמו פעם. פחות שולחים הודעות, אנחנו מפרסמים בעצמנו. יש לנו אפשרות לתת דרור למחשבות שלנו, כי יש תקשורת ממוסדת שלא בהכרח קונה את המחשבות שלי. טוב, אבל לפעמים שנותנים דרור למחשבות, אז יש כל מיני פוסטים כמו האונס הלאומני, או כמו כל מיני פוסטים אחרים שחקים כותבים. מצייצים ומוחקים. זאת אומרת, גם ח"כים צריכים עורכים, זה מה שאנחנו מתרשמים. אז קודם כל זה נכון, כדאי גם ברשתות החברתיות לפעול במסורה ובתבונה, ואין ספק שגם עושים שימוש מניפולטיבי, כמו ראש הממשלה עם הפוסט עם האונס הלאומני, ברשתות החברתיות. זה מדיום שאם יודעים לנצל אותו טוב, אני תמיד חושבת שאני לא ממקסמת את הניצול של המדיום הזה. טוב, כי אין הרבה שמאלנים, אבל זה בעיה אחרת. מה שנשאר, אבל גם... אבל אני מתרשמת שהרבה ימנים מתעניינים אז זו השאלה. תראי,
השאלה היא כזאת, אני רואה בדף שלך וגם של חברי שמאל אחרים רבים, אלימות מילולית מאוד מאוד קשה. בואו נהיה גם ישרים עם עצמנו, יותר גדולה מאשר מופנית כלפי ימניים. השאלה שלי, כתוצאה מזה, גם במפגשים שלך ברחוב את נתקלת ביותר אלימות, או שזה מין איזה משהו נפרד, שתי מציאות נפרדות? אני חושבת שאנחנו חיים בעולם מקביל. אי אפשר להגיד שאין השלכה לזה, כי כשיש התבהמות והתלהמות ברשתות החברתיות נגדי, אז אני מניחה שהדברים האלה יכולים לבוא לידי ביטוי אולי אחר כך בסקרים. באופן אישי, אני לא חשה מאוימת, הייתה תקופה מאוד מאוד קשה. אין ספק שיש קורלציה, אבל זה גם עולם מקביל. זאת אומרת, לעתים נדמה... זה גם באמת עולם מקביל. אספר לכם סיפור קצר. הייתי בלונדון לפני מספר ימים. כן, ראינו כולנו, שם... ראינו כולנו אותך וביונסה. כן. בדיוק. כן. ופגשתי שם נהג מונית, כן, שבא לקחת אותי לשדה, ומסתבר שאותו נהג מונית, זה מי שעוקב אחרי בטוויטר ומקלל אותי באופן קבוע בטוויטר בכללות נוראיות, והוא ראה שזה אני כשהוא יצא ממוני, בחור ישראלי שגר כן. בלונדון, קפץ עליי, חיבק אותי ונשק אותי. כי הוא מכיר, אין היכרות רעה. כן, כן. זה מה שהוא עשה לך? כן, כן. מעניין. מה שנקרא אין פרסום רע. אנחנו מיד נחזור אלייך, זה אבא גלון. אז אם קורא דברים על פייסבוק, זה כלום לעומת האיום העיקרי על הרשת. אני בעד שאדון מרק צוקרברג, שאני אומר בצער רב, חלק מהדם של הנרצחים, כולל בפיגועים האחרונים של הלל זיכרונה לברכה, כי ניתן היה לדווח למשטרה או לגורמי הביטחון על הפוסט שאלה אותו רוצח שפל. אתם רוצים שפייסבוק יעשו לכם את העבודה? לא, אנחנו לא רוצים. א', פייסבוק היום גם מחבלת, צריך לדעת, מחבלת בעבודה של משטרת ישראל, כי גם כשמשטרת ישראל פונה אליה ומדובר בתושב יהודה ושומרון, פייסבוק איננה משתפת פעולה, היא גם מציבה רף מאוד גבוה להסרת תכנים מסיתים ופוסטים. תגיד, בפאלו אלטו הם נעלו את רמת הכוננות, מה? כן, מפחדים מסגירה. כן, יש משהו לא נעים, למרות שהוא צודק עניינית, בחירת מילים של אדם על הידיים. לא, אדם על הזה, אתה יודע, גם... ועוד יהודי, אחרי שכל מה שהשקענו בו בארבר. לא, גם אני אומר את זה, אתה יודע, זה גם בסוף הרי, אנשים מסתכלים על זה ואומרים, רגע, תגיד, זה לא אתה והממשלה שנתה שאמרתם, אנחנו נביא את הביטחון וזה, אז עכשיו מה, אדם על הידיים של צוקרברג? גם וגם, כן, זה גדודי חללי פייסבוק. ואם כבר ממשיכים בפייסבוק, אז תראה, פתאום קמנו שבוע למתקפה נגד נתניהו מבית שהיא... שהוא מחלק את ירושלים. כן, נתניהו מחלק את ירושלים. מכאן אני קורא לראש הממשלה, תאשר גם ליהודים לבנות בירושלים. תמנע את חלוקת ירושלים. הבנייה בירושלים... אסור שתעצר על שום סיבה בעולם. אני רוצה לברך את ההחלטה האחרונה של ראש הממשלה על שחרור בנייה במעלה אדומים, ואני מאוד מקווה שזה גם יקרה. לבוא ולהכריז על אריאל, אריאל, אריאל ומעלה אדומים. נרוויח גם את אריאל ומעלה אדומים כחלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. ראית מה שר התחבורה, שר הרווחה? התעסוקה, את רואה בכל ההתבטאויות האלה, נניח את הוויכוח הפוליטי בצד, סימן להיחלשות של נתניהו? כן, אני חושבת שאנשים שראינו עכשיו, או השרים שראינו עכשיו, לא היו מעזים להיכנס בנתניהו באופן הבוטה הזה, או למתוח ביקורת על המדיניות שלו, לולא הם היו חשים שהשטיח נשמט מתחת רגליו. מה גם שנתניהו לא בארץ, ועל רקע פיגועים וטרור, יש בזה כזה ניצול ציני של המצב. הרי כל המטרה של השרים האלה היא מטרה פוליטית, לעודד בנייה או סיפוח, זה בניסיון למנוע רצף טריטוריאלי. לא, אבל את אומרת שראש השטיח נשמט, את מתכוונת חקירות או ההצטברות, הברות. את רואה מצב שהכנסת מתפזרת מוקדם מהמתוכנן? אני לא יודעת, קשה לי להעריך, אבל אני כבר, את יודע, קטונתי וכבר ראיתי גם דברים אחרים, גם בזמנו של אולמרט, הייתה הצטברות והצטברות. יכול להיות שזה מה שהשרים חשים, והם גם קצת גיבורים על חלשים בסיטואציה מסוימת. ראש הממשלה לא פה, הוא נסע לאפריקה, אז הם מנצלים את ההזדמנות. גם תראו מה קורה פה, כן. רק בשבוע האחרון, הסכם עם טורקיה, הסכם פיוס עם טורקיה, כן, מהלך שהולך שמאלה פיצה. ובנייה לפלסטינים בלבד בשכונת גבעת המטוס. אז אתה יודע, כעומק החקירה, כך עומק החקירה, לא? אבל אני לא בטוחה, אני רוצה להגיד ככה, גם צריך לעשות סדר, זה כזה פופוליזם זול להגיד בונים לפלסטינים. הייתה החלטה של בית משפט שבעקבות אפליה בדיור בונים בבית צפאפה, ואחר כך מחליטים כנקמה, כתגובת נגד, לבנות ב-42 דירות בקריית ארבע, או במעלה אדומים במקום אחר. היו פיגועים גם בשרונה, היו פיגועים בנתניה. נו,
שנייה. את רואה איזה מגדל מרימים בסורונה עכשיו? לא, כן, אז אתה אומר מספיק להם. לא ראיתי שמישהו הציע לבנות שם. לא, גם מה עם תוכנית הסיוע לתושבי תל אביב בעקבות המצב הביטחוני? למשל, כן, במתחם מסוים מאוד. אבל לא, איך בדיוק הדבר הזה, ההצעות האלה עוזרות? לא, כי הסכסוך, כי המחבל שנכנס לקריית ארבע נכנס לשם כדי לנסות ולגרש אותם מקריית ארבע. בסדר, אני מכירה את הגישה הזאת. תראה, זה היה באמת רצח היום ונורא. ובכלל, כל האירועים האחרונים הם איומים, איומים. אז מה מישהו חושב שזה מענה? ראינו את דוח הקוורטט רק לפני כמה ימים שמתח ביקורת חריפה על הבנייה בהתנחלויות כמהלך שימנע פתרון עתידי של שתי מדינות והביא לפתרון של מדינה אחת. לשם אנחנו רוצים ללכת והכל מנצלים את השוק. לא, אבל מה זאת אומרת? זהו, התשובה היא כן. מה זאת אומרת? זאת מדיניות הממשלה. הממשלה הזאת היא ממשלה שרוצה לעשות סיפוח של השטחים. אני רוצה להגיד על זה שני דברים. לממשלה הזו יש מדיניות דו-פרצופית. ברטוריקה ובהתבטאויות החיצוניות שלה, או הבינלאומיות שלה, ראש הממשלה עדיין מדבר על שתי מדינות. ובפרקטיקה מנסים לקבוע עובדות בשטח. הם אף פעם לא הצהירו שזו המדיניות. מה שמשנה זה הפרקטיקה, לא ההתבטאויות. אנחנו לא, אבל הממשלה, אבל לא, אבל הממשלה הזו אף פעם לא הצהירה שהיא ממשלת סיפוח. בנט מבקש לספח את שטח C, מבקש לייצר אוטונומיה או אחרים, אבל הממשלה הזו ברטוריקה שלה מעולם לא הצהירה. להפך, היא מנסה לתעתע בעולם שזה לא מה שהיא מתכוונת לעשות. חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת-ראש מרצ, תודה רבה. תודה. תודה רבה. טוב, לפחות היתרון העיקרי של מי שמאיתנו שלא טס ללונדון השבוע זה שנחסך ממנו המחזות הקשים של ציפי לבני עם הזיקים. מה שיש לי לומר למשטרה הבריטית, אני יכולה לומר בפומבי, הרי אין לנו מה להסתיר. נכון, מדינת ישראל פועלת נגד החמאס, זה ארגון טרור, חובתנו כמקבלי ההחלטות להגן על האזרחים שלנו, ואני מאוד גאה בהחלטות שקיבלתי בקבינט. יום בנטל לא משנה במילא מתי זה יקרה, כבר לא יהיה על השולחן. בג"ץ הרי יושב עכשיו, זה בג"ץ שלנו לשוויון בנטל. אני אומר מראש, מה שבג"ץ יחליט מקובל עליי. יחליט שהמתווה שאנחנו עשינו הוא המתווה הנכון, אני אשמח. יחליט שהמתווה של הממשלה הנוכחית עשתה שינוי בשוויון בנטל, אני אקבל את זה, כי צריך לקבל את הכרעת בית המשפט, בין אם מוצאת חן בעיניך או בין אם לא. כך שנושא השוויון בנטל לא יהיה על השולחן הלאומי, אם וכאשר אנחנו נקים את הממשלה הבאה. נו. זה די מדהים איך באמת משהו שפעם היה גולת הכותרת של לפיד, הדגל, כן, רצה סנקציות פליליות להשליך אברכים לכלא. חרטה על דגלה לחרטה על דגלה. ופתאום זה עשה, טוב, יהיה, לא יהיה, נו. לא, אבל תראה, אם תסתכל על המילים, בוא נודע על האמת, נגיד ביושר, הוא לא שינה את עמדת. כן, הוא אומר, זה לא אני, זה בגץ. הוא אומר, אני אכבד את עמדת בגץ, ומה חשבנו, נשתלה עליו במקלות. השינוי המהותי, כמו תמיד בפוליטיקה, זה המוזיקה. והמוזיקה אומרת, תעזבו אותי באמא שלכם. אני לא רוצה לשמוע מהדבר הזה. אני רוצה להקים קואליציה עם החרדים. כשיהיה חרדי בקואליציה שלי, ממילא שוויון בנטל הלך כפות. זה פחות או יותר הסיפור. מה שמזכיר לנו, ימים אחרים לגמרי. על השלטים פה, יש את הסיסמה שאיתה יש עתיד הולכת לבחירות. הסיסמה אומרת, באנו לשנות. החוק יוצר שוויון בנטל. עכשיו, אלה שרצו שהכל יקרה בבת אחת לא מרוצים, אלה שרצו שלא יקרה לעולם בוודאי שלא מרוצים. תרשו לי להתמקד בהצעת האמון על ההסתה וההתנכלות של שר האוצר כלפי הציבור החרדי. אנחנו קוראים את העיתונות החרדית שבה משווים את כל החילוניות לפרוצות, את כל הנוער החילוני למסוממים ולהוללים. וזה כמובן לפני שדיברנו על מאמר המערכת ביתד נאמן, שבו השוו אותי להיטלר. לא תהיה פה מלחמת אחים. 10% מן האוכלוסייה לא יכולים לאיים במלחמת אחים על 90% האחרים. כל ניסיון לטרפד את ועדת פרי כדי לפזול לכיוון של הפוליטיקאים החרדים יוביל לפירוק הקואליציה הזאת. יהיה שוויון בנטל או שהממשלה הזאת תתפרק. אבל אם מישהו חושב שאני הלכתי לפוליטיקה רק בשביל לפתור את הקטסטרופה הכלכלית שהשאירה פה הממשלה הקודמת, אז הוא לא מבין מה אנחנו עושים פה. יום אחד יבין. כן, מדהים. באמת מדהים. האמת, אני מודה. אפילו לא זכרתי שזה עד כדי כך. לא זכרתי את זה. זאת רטוריקה של תומי, ממש. עם 10%. זאת אומרת, לא, זה באמת. אבל איך הוא אמר, באנו לשנות, אז בואו נשנה. באנו להשתנות. נשנה. כן, יפה. עוד מישהו שקורא לו שינוי בחיים. שינוי מהותי. כן, יש שינוי בתנאים. ממעבר, בוא נגיד, זה היה המעבר הכי מהיר מאחוזה ל... הוא במעבר אחד. כן, לבית סוהר. היו ימים שמחים יותר בבית משפחת דנקנר. החברה שבה אנחנו חיים
חשובה לא פחות מהחברות שאנחנו מנהלים אותן. אנחנו, כל קבוצת ה-IDB, מגויסת עם הצפון. המלחמה הזאת, עם כל הקשיים שהיו בה, יצרה חיבור אדיר בין אנשי עסקים בארץ לבין הפריפריה. חווה דנקנר מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-63 למדינת ישראל. לכבוד הערנות המתמדת לאיתורם של מצבי מחסור ונקודות תורפה בחברה ובמדינה. לכבוד הזוכים והזוכרים לנצל מטרות ציבוריות מועילות את הצלחתם הכלכלית. ולתפארת מדינת ישראל. אני מניח שרוב חברי הכנסת יצטרפו ליוזמה הזו, לכשתעלה חברת הכנסת חנין זועבי לדבר מעל בימת הכנסת. יצאו מה יותר חברי כנסת, אינני יכול להתחייב בשם כולם, אבל יש עשרות שהודיעו לי שהם מצטרפים לקריאה הזו. חנין זועבי שחתה את לימון הדמוקרטיה הישראלית אטום, צריך לעשות לזה סוף. אגב, אני חייב להגיד לך שהיוזמה הזאת, רעיון לא רע, הוא בטוח רעיון יותר טוב מכל מיני חוקי השעיה, ומלעלות ולתת למכות, וזה, אתה יודע, לא טוב לכם, אתם לא סוגלים לשמוע את הזה, תקבדו וצאו החוצה, תצאו כולכם החוצה, היא תדבר מה שתדבר, ונגמר הסיפור. בוא נראה אם זה יעבוד. אתה יודע, הרי זה בדיוק שפרובוקטור, שאף אחד לא משתף פעולה עם פרובוקציה שלו. לא, אבל אם יש פרובוקטור, שני פרובוקטורים ניזונים זה מזה. אז בדיוק, זאת הבעיה, אתה מבין. אם נניח סתם תיאור, לא עשית שום דבר כחבר כנסת, וכל מה שיש לך למכור זה צעקות על ח"כים ערבים. יש, אני יכול לדמיין. אני לא מכיר, אני לא יודע על מי אתה מדבר. בכנסת ישראל אין דבר כזה. נכון, לא, אני מבין, לכן אמרתי, זה דיון תיאורטי, אז אתה יודע. וחוץ מזה, אתה לא יודע שאנחנו, אסור לבזות את כנסת ישראל. נכון, נכון. אגב, יש משהו יותר מכובד. ישמר לך. יש גם מסלול יותר מכובד. אתה יודע שבפרלמנט הבריטי, הרי נבחרים לא זוכר איך קראו לזה, הרפובליקנים, ה-IRA ושלוחותיהם נבחרים לפרלמנט, בתור נציגי צפון אירלנד, לפרלמנט של הממלכה המאוחדת, והם לא מגיעים אף פעם. זאת אומרת, הם אומרים, אני לא מקבל את הסמכות של בית הנבחרים, אני רק אבחר, אני לא אקח כסף ואני לא אגיע. אבל לרגע, לא כנסו את זועבי פעם על זה שהיא לא הגיעה לישיבות. לא, זה לפיד. אבל לא. אז אני אומר, כאילו, גם זועבי יכולה להחרים את הכנסת אם זה לא מתאים לה, אבל בסדר. בדיוק. טוב, בינתיים עוד אדם שסוף סוף הגיע לכנסת אחרי שלל היעדרות. אתה מצדיק את המסמך? שנייה, מאוד מצדיק את המסמך. לא רק שאני מצדיק את המסמך, הוא מוצג הפוך. אז ראשית, כדי שיהיה ברור, מטרת המסמך היא בדיוק הפוך מלייצר איסוף על חברי כנסת. מטרת המסמך היא בדיוק הפוך מלייצר משהו שנשאר כשנרצה להשתמש בו בעתיד. בדיוק להפך, נועד לוודא שזה לא קורה. Because I believe in Hillary Clinton. And I want you to help elect her to be the next president of the United States of America. Thank you so much. כן, וכך לראשונה הובחנה הקריזמה במסע הבחירות של הילרי קלינטון. תראה, אתה מתאר לך סיטואציה כזאת בישראל, נגיד ש... נתניהו בא לקדם את גלעד ארדן. הנשיא ריבלין בא לקדם את הקמפיין של נתניהו. לא, נניח, לא, עזוב, עצם העובדה שפורש אדם, ואתה יודע, פורש לא מגורש, מועמד לדין, לחבצה שבת. כן, מסיים את הקדנציה, כן. ואומר, תקשיבו, הם מתאימים. די מדהים, די מדהים. אבל באמת אתה רואה כמה היא מועמדת בעייתית, שמה, דבר מטורף. הרי מול כל מועמד אחר, כל אחד אחר מה-16 שהתמודדו, הייתה מפסידה. כל אחד אחר. נכון, אבל אתה יודע, כשאחרי יום כזה, שבו פרשת האימיילים, וזה אפילו שאין כתב אישום,
אז כשבא המועמד השני, מר טראמפ, ומשבח את סדאם חוסיין... יום אחרי הטוויטר, הציוץ האנטישמי שלו, מגן דוד. בדיוק. אתה יודע, מה שאבל... אני אעדכן אותך, אבל מדי שבוע על הצבעתם של בני משפחתי באמריקה, ואני חייב להגיד שיש שם עדיין מצביעי טראמפ. באמת? הרוב זה כבר, אתה יודע, כבר 70% מצביעי קלינטון, אבל עדיין נשאר... אני לא יודע איך עדיין יש יהודים שמצביעים לו, בעיקר בגלל שאתה רואה את האנטישמיות... לא, אבל אתה רואה את האנטישמיות הזאת. הרי רק בישראל, רק ישראלים עדיין אומרים, זה לא היה מגן דוד, זה היה כוכב של שריף. רק ישראלים אומרים את זה. בדיוק. כמו שכתב נייט סילבר, יפה שמדינת ישראל שמה כוכב של שריף בדגל שלה. אנחנו נשוב בשבוע הבא. תודה ברק. תודה עמית. להתראות.